תראו, לפני 100 שנה רווחה בעולם גישה שממשלה לא צריכה להתערב. אסור שממשלה תתערב, כי מה עושה ממשלה כשהיא מתערבת? היא רק מקלקלת. כשממשלה מתערבת, היא גורמת לעיוותים. כשממשלה מתערבת, היא גורמת לעיוותים, עיוותים בהקצאת מקורות, מיסים, אוקיי? אז תמיד כלכלנים אמרו לממשלה, כמה שפחות ממשלה מתערבת זה הכי טוב. זה היה הגישה הקלאסית. עכשיו באו ואמרו כזה דבר, אם יש אבטלה, איך פרשו את הנושא של אבטלה? שיש אבטלה במשק, אז כמות העובדים שמחפשים עבודה היא יותר גדולה מכמות אלה שרוצים לקבל עבודה, נכון? כמות הביקוש לעובדים נמוכה מההיצע של העובדים. יש לנו עודף היצע. כשיש עודף היצע, מה קורה לשכר? יורד. ואז אם השכר יורד, מה קורה לאלה שנמצאים מחוץ לשוק העבודה? נקלטים בחזרה לשוק העבודה, ואז מה יש? אין אבטלה. כלומר, באו ואמרו, לא יכול להיות מצב שבמשק יש אבטלה, כי מי שרוצה לעבוד, תמיד יוכל לעבוד בשכר יותר נמוך, ולכן אין מצב שממשלה תצטרך להתערב בשוק העבודה או בשוק הסחורות, כי כוחות השוק, אז זוכרים את הביטוי היד הנעלמה, שבמיקרו-כלכלה למדנו את המושג הזה של היד הנעלמה של אדם סמית. מה זה אומר? שיש שוק שמסדר את המחירים בצורה כזאת שתמיד הכל מסתדר, ביקוש והיצע, ויש שיווי משקל. זה היד הנעלמה. אז הוא אמר, גם בשוק העבודה, אם יש מופתע ב-1929 בעולם, 30 באוקטובר 1929, הבורסה בארצות הברית נפלה. כשהבורסה בארצות הברית נפלה, זה לא רק שאנשים הפסידו כסף, בעיקר הבנקים המסחריים שהיו מושקעים בבורסה הפסידו כסף. שבנקים מפסידים כסף, הם לא יכולים להמשיך לעבוד כי אין להם הון לתת הלוואות. אז מי ששם כסף בבנק, מה קרה לכסף שלו? נעלם, כי הבנק פשט רגל. אז עכשיו נניח שיש עסק שהיה לו חשבון בבנק והבנק פשט רגל, מה קרה לעסק? גם העסק התמוטט. אם עסק אחד מתמוטט והוא חייב כסף למישהו אחר, אז מה קורה לשני? מתמוטט. אז מה קורה לכל המשק? כולו מתרסק. אז אחרי 1929, המשבר בבורסה בארצות הברית גרם להתרסקות טוטלית של המשק האמריקאי, והמשק פשוט נכנס לאיזה האטה כזו שאף אחד לא עשה עסקאות, אי אפשר היה לעשות עסקאות, לא היה כסף. כולם היו חייבים לכולם, אבל לא היה מישהו שיתפקד ויסדר את המערכת, והמצב הזה היה קטסטרופלי. לא היו חוקים ולא היה מנגנון שהגן ושמר על המשקיעים, ולא היה מנגנון שפיקח על הבנקים. הכל היה בצורה כזו של חוסר ברגולציה, בחוקים, בתקנות שאפשרו למשל להסדיר את הפעילות מחדש של הבנקים. מה שקורה היום זה תוצאות של רגולציה, שחלק מהרגולציה הזו זה מסקנות שלא ייכנס המשקים למצב כזה, אז תמיד מפקחים שחלילה וחס הבנקים לא ייפלו. לכן יש גם את המפקח על הבנקים, שהוא תפקידו לשמור שאף פעם בנקים לא ייפלו, כי כשהם נופלים הם מביאים לקריסה של כל המשק. ואז המשקים בארצות הברית חדלו לתפקד כמו שצריך. הקריסה הזו גרמה לשפל כלכלי. שפל כלכלי זה שיעורי אבטלה גבוהים מאוד. מה זה שיעור אבטלה גבוה? זה 20-25%, זה המון. תחשבו שהיום מדברים על שיעור אבטלה 3-4-5%. אמנם אנחנו במצב טוב, אבל כן, אבל כשמדברים על 25%, זה כל אדם רביעי אינו עובד. עכשיו, אנשים שהיה להם עסקים, אנשים שהיו להם ברוקרים, פתאום אין להם כלום, אפילו אין להם כסף לאכול. אז הם עומדים בתור. יש כל מיני סרטים שמתעדים, שמראים לנו את כל ההיסטוריה הזו של השפל הכלכלי הגדול, ושם רואים אנשים עם חליפות עומדים בתור כדי לקבל אוכל וזה, כי פשוט הכל קרס ולא נשאר להם שום דבר. יש אפילו את הסרט של צ'רלי צ'פלין על הנושא הזה של השפל הכלכלי הגדול.
בקיצור, המצב הכלכלי הזה הביא למצב של אבטלה מאוד מאוד גדולה, והאבטלה מאוד גדולה שנמשכה לא פרק זמן קצר, אלא יכולה הייתה להיות שנה, שנתיים, 1929, 30, 31, שיעורי האבטלה רק הולכים ומחמירים, ומה קורה? השוק לא מאושש את עצמו, אין התאוששות של השוק, כוחות השוק לא מצליחים להביא ליציאה מהמצב הזה של המיתון החריף הזה, מהשפל הכלכלי. עכשיו, גם בעקבות השפל הזה, בארצות הברית למשל, השפל הזה גם הוצא או הובא לאנגליה. למה? אנגליה הייתה מוכרת לארצות הברית הרבה סחורות, אז פתאום אנגליה לא יכולה למכור לארצות הברית, כי מה? אין כסף בארצות הברית לקנות. אז מה קורה באנגליה? מפטרים עובדים. שמפטרים עובדים, שם מתחיל להיות שפל. שבאנגליה יש שפל, אז זה עובר למדינות אחרות באירופה. ואז מדינה מדביקה את המדינה השנייה, ומי שיודע קצת היסטוריה וזוכר היסטוריה ממה שלמדתם, מה היה בשנות ה-30? בשנות ה-30 האבטלה הגדולה העלתה קבוצות לאומניות מאוד גדולות בעולם, למשל לפני מלחמת העולם השנייה, הנאצים שעלו לשלטון 1931, 2, אז זה היה על הרקע של המצב הכלכלי, לא לדבר על גרמניה שהמצב הכלכלי שם היה כל כך חמור, גם בעקבות מלחמת העולם הראשונה והסכמי מינכן, שהיו צריכים לשלם כל כך הרבה כסף למדינות כמו צרפת ואנגליה, אז זה הכניס אותם עוד יותר למלכוד כלכלי ולאינפלציה גבוהה, כלומר לעליית מחירים מטורפת, פשוט מטורפת. אז המצב הכלכלי הזה הוליד בעיות חברתיות, פוליטיות, אבטלה, ייאוש. ועל הרקע הזה שאין שום פתרון, כלכלנים לא הצליחו לתת פתרון עד לאותה עת, וגם הגישה של חוסר התערבות ממשלתית לא עבדה, כי השוק לא הצליח לייצב את עצמו. ואז בכל הברדק הזה היה כלכלן אחד בשם קיינס, שהוא בא והציע תזה, הציע רעיון, שבאמצעותו הוא הוכיח שאפשר להוציא את המשק מהמצב שבו הוא נמצא. ומה היה הרעיון שלו? הרעיון שלו היה כזה. הוא בא ואמר, תראו, מה קורה לנו היום במשק? במשק יש בעיה כזה. היצרנים רואים שהצרכנים לא קונים מוצרים. אז מה הם לא עושים? הם לא מייצרים. הם מקטינים את המלאים שלהם, מייצרים קצת. כשהם מייצרים קצת, הם מעסיקים פחות עובדים. כשהם מעסיקים פחות עובדים, מה קורה לכוח הקנייה של העובדים? יורד. אז הם קונים פחות. כשהם קונים פחות, מה קורה ליצרנים? הם מייצרים פחות. ואז כשהם מייצרים פחות, הם מפטרים עובדים. ואז כולם חיים בדיוק במינימום, כלומר, במצב כזה של כל הזמן הליכה לאחור, כי כולם שומרים וכולם מצמצמים. בשביל שהיצרנים ייצרו, צריך להביא ביקושים, להראות להם שיש מישהו שצורך. אם היצרנים יראו שיש מישהו שצורך, אז מה הם יעשו? ייצרו יותר. אם הם ייצרו יותר, אז הם יעסיקו יותר עובדים, ואם הם יעסיקו יותר עובדים, אז האבטלה תקטן, וכך יהיה תהליך של יציאה מהמשבר. כלומר, הוא אמר, צריך לייצר עודפי ביקוש. עכשיו, מי יכול לייצר עודפי ביקוש? ממשלה. הוא בא ואמר, שימו לב, אני גם אומר שממשלה עכשיו, שעד היום היא לא הייתה במשחק הכלכלי, לממשלה יש תפקיד חשוב. ממשלה צריכה לייצר ביקושים. איך ממשלה תייצר ביקושים? ממשלה יכולה לקחת את העובדים שנמצאים מחוץ לשוק העבודה, את כל המובטלים, להכניס אותם ולהגיד להם עכשיו, בואו נעשה עבודות יזומות, למשל, נסלול כבישים, נקים בתי ספר חדשים, ננטע עצים, כמו שעשו פה בשנות ה-50, ואז ניתן עבודה למובטלים, נשלם להם כסף, וכשנשלם להם כסף, מה יהיה להם עכשיו? משכורת. שיהיה לכל אחד משכורת, מה הוא יעשה איתה? ילך לצרוך. כשכולם יצרכו, מה יקרה לביקושים? יעלו, וכשהביקושים יעלו, מה יעשו היצרנים? ייצרו יותר, וכשהם ייצרו יותר, המצב יצא מהאבטלה. זה היה הרעיון שלו, כלומר, לייצר
עודפי ביקוש למוצרים. היה לה תקציב בשביל זה? מה? עכשיו, שאלה יפה, מאיפה באה? ממשלה יכולה לממן? ממשלה יכולה לממן באמצעות הלוואות שהיא לוקחת. ממשלות יכולה להנפיק אגרות חוב. למי? לכל מיני גופים שמוכנים להלוות לה. תמיד יש כאלה שיש להם כסף, כמו רוטשילד, שהיה מממן את כל המלחמות במאות האלה, סתם אני אומר דוגמה, אבל תמיד יש כאלה שיש להם נכסים, אתה מציע להם ריבית, והם נותנים לך כסף, אתה עם הכסף הזה משלם לעובדים. כשאתה משלם לעובדים, מה אתה גם גובה מהם? מיסים. אז המיסים שגבית יחזירו את החוב שלקחת, וכך יתחיל המשק לצאת מהתהליך שהוא נמצא בו. אז זה היה הרעיון של קיינס, איך להוציא את המשק ממצב של אבטלה, ממצב של קיפאון, והוא אמר שצריך לייצר ביקושים. תזכרו את הביטוי הזה, עודפי ביקוש. מה עושה עודף ביקוש לתוצר? גורם ליצרנים לרצות לייצר יותר. קיינס הוכיח מתמטית, אנחנו נראה את זה בהמשך, לא היום, שאם באמת עושים מה שהוא אומר, שאם הממשלה מגבילה את ההוצאות שלה, היא יכולה להביא לעודפי ביקוש, ואם עודפי הביקוש עולים, אז תהליך של התפתחות כלכלית מביא את המשק ממצב של אבטלה לכיוון של תעסוקה מלאה, שזה המצב של ניצול כל מגורות הייצור של המשק, כל כוח הייצור של המשק. עכשיו, קיינס אמר שני דברים. אחד, אפשר שהממשלה תגדיל את ההוצאות שלה, ואז היא תשפיע G. יודעים מה זה G שלמדנו? מה זה הוצאות ממשלתיות? למשל, שהממשלה תקנה מפירמות עסקיות או תיתן שכר לעובדים, זה עלייה ב-G. אפשרות שנייה שהממשלה יכולה אפילו לעשות כדי להגדיל את הפעילות הכלכלית במשק, זה להוריד מיסים. אם הממשלה תוריד מיסים ממשקי הבית, מה יקרה להכנסה הפנויה שלהם? היא תגדל. ואם ההכנסה הפנויה תגדל, מה יקרה לביקושים? יגדלו. ואם הביקושים יגדלו, מה יקרה לתוצר? יעלה. אז אלה היו הרעיונות המרכזיים של קיינס. אחד, להגדיל את ההוצאה הממשלתית. שתיים, להוריד את המיסים, לעשות את זה במינון כזה או אחר. אני יכול לספר לכם שזה, המודל הזה או הרעיון הזה, ספר שהוא כתב בנושא של אבטלה, ריבית וכל מיני, אני כבר לא זוכר את השם של הספר. הספר הזה היה ספר ששינה את פני החשיבה הכלכלית ונתן למדינות, לממשלות, איזה כלי שהם יכולים להתחיל להזיז בו את התהליך הכלכלי. משנות ה-30 עד שנות ה-80, המודל הזה עבד בהצלחה רבה בכמעט בכל המדינות בעולם. כל מדינה שהיה לה אבטלה פעלה בכל הכוח לפי הרעיון הזה של להגדיל את הביקושים, ותמיד הצמיחה הכלכלית הייתה. למשל דוגמאות שיכולות להוכיח לנו כמה זה עובד, למשל מלחמות. מה קורה במלחמה? במלחמה מה עושה הממשלה? כל הזמן היא מוציאה כסף וצורכת וצריכה. אז מה קורה לפעילות הכלכלית? היא עולה. תסתכלו מלחמת וייטנאם, אחרי מלחמת וייטנאם, ארצות הברית בפריחה כלכלית. ישראל אחרי מלחמת ששת הימים היה פה מיתון, אחרי ששת הימים פריחה כלכלית, וכך מלחמת העולם השנייה, אחרי מלחמת העולם השנייה, תוכנית מרשל, תוכנית של הבנייה של ארצות הברית את אירופה, כל התוכניות האלה הביאו לעלייה גדולה של התוצר. אז אפשר להגיד שהמודל הזה עבד בהצלחה רבה. אפילו פה במדינת ישראל, כשהגיעו עולים חדשים בשנות ה-90, מה עשתה הממשלה? נתנה לכל משפחה סל קליטה. מה זה סל קליטה? מגיע עולה חדש, מקבל 40-50 אלף שקל. מה הוא הולך לעשות? קונה טלוויזיה, קונה מכונת כביסה, קונה אוכל. אז מה קורה לביקושים? עולים. אז מה קורה לתוצר? עולה, וכולם, ואז כשהתוצר עולה, מה עושים? קולטים את העולים האלה בחזרה לשוק העבודה, ואז מה קורה לשיעור האבטלה? יורד. אז משיעור האבטלה גבוה בעקבות העלייה, התהליך הזה הביא לירידה בשיעור האבטלה ולהטמעה של העובדים בתוך תהליך. אז זה חלק מההבנה של המודל הקיינסיאני.